אתמול גנץ ניסה לגנות את מה שהיה, שהיה מאוד מאוד גם נראה את הדברים שלו, ניסה לגנות, והוא התחיל טוב. האמת, הוא התחיל טוב, וזה היה נראה באמת טקסט רציני ומכובד וממלכתי לשם שינוי, אבל בסוף, כמובן, זה התנקז לנקודה אחת, נתניהו אשם בפלגנות ובהסתה. אתה מבין? אז זה לא רק אנשים שמסבים שוטים, וגנץ התחיל במהלך נכון וראוי לכבוד, אבל בסוף הוא התנקז לנקודה שנתניהו מסית. כי ברגע שאתה אומר דבר אתה יודע כמה הוא חטף על האמירות האלה? זה שהוא, איכשהו העיז לגנות את ההסתה? איזה טוקבק על זה שהוא מיישר קו עם מחנה הימין? כי ברגע שאתה אומר, לומר, אנחנו מחכים לך עם חבל, לך ולאשתך, זה לא ראוי וזה מסוכן, בטח על רקע מדינה שעברה את רצח רבין, בטח מדינה כזאת, לומר את זה, זה שיתוף פעולה עם הביביסטים. זה העיוות כבר. זה כבר רמת העיוות. שהרי מישהו חס ושלום, חס ושלום, היה אומר על גנץ או על בנט, אנחנו מחכים לו עם חבל תלייה, הרי כל ערוץ 14, לפי סדר א' ב', היה עומד ומגנה. ברור. כל אחד בווליום אחר. כי הימין, דבר ראשון שקורה דבר כזה, אנחנו יוצאים מהמיטה, מכינים נאום התנצלות ונאום גינוי. השמאל הישראלי, סליחה, על מה נגנה? ואגב, יש כאן אישה ששלחה כדור לראש הממשלה לשעבר בנט, וישבה בכלא על כך, היא שלמה. הנה, יפה. יהיו כאלה שיגידו, אתה משרת נתניהו, ויהיו כאלה שיגידו, אתה לא מסוגל לגנות את הקפלניסטים. הגיע הזמן להתעורר על עצמנו, ושכל אחד יסתכל קודם כל על עצמו ועל המחנה שלו ועל הסביבה שלו. עד כאן יפה. יפה מאוד. זה נכון גם לראש הממשלה, שחייב לפעול כדי לעצור את ההסתה. אתה מבין, ראש הממשלה, אבל מאיימים על ראש הממשלה בחבל תלייה, ואז הוא פונה לראש הממשלה שהוא צריך לעצור את ההסתה. איזה הסתה? בוא תסביר לי על איזה הסתה הוא מדבר. על איזה הסתה? לא נתווכח, כי אנשים יגידו לי, אתה מלכלך על הימין. אני לא שמעתי שמדברים על בני גנץ כמו שמדבר על ראש ממשלת ישראל נתניהו. בסדר, לא אומרים שלבני גנץ מחכים עם חבל, כן? אבל תקשיבי, השיח ברשתות החברתיות הוא מזעזע. הוא מזעזע. משני הצדדים. בואי לא נעצום עיניים. אי אפשר לעשות השוואה בין מה שקורה בין הימין. אבל לכן לא צריכים להשוות. נכון, אבל הוא השוואה. אבל הוא השוואה. אבל את רואה, זה גם... אבל הנה הוא מגנה, הוא כבר התחיל טוב. אבל זה מה שאנחנו עושים. הוא כבר מגנה, הוא כבר יוצא נגד מה שקורה. ואז הוא חייב ליישר קו. אבל הוא לא. להגיד שנתניהו מסית. אבל תקשיבי, זה גם כן הקשר שלנו. כבר בן אדם אומר 90% טוב, אז תגיד לו כל הכבוד גנץ. הוא הרי לא יכול עכשיו להפוך להיות... למה הוא לא יכול להוציא הודעת גינוי על כך שמאיימים ברצח על ראש הממשלה בלי לתקוף את ראש הממשלה? למה? בסדר. אני סבור שצריכים להגיד לו כל הכבוד על האומץ לומר לראשי המחנה שלו, לראשי המחאה, סליחה, להגיד להם, חבר'ה, בואו נסתכל על עצמנו, הוא אמר. זה משפט אמיץ לומר בתקופה הזאת בצד שמאל. בואו נסתכל על עצמנו, אנחנו לא חפים מה... נכון, אני אמרתי. תראה את זה שוב, שלום. הוא התחיל יפה. וזה היה נראה טוב. תקשיבי, זה דברים אמיצים לומר. וראוי להערכה, אבל אז בסוף שם את השורה התחתונה. תסתכלי איזה יופי, זה דבר אמיץ לומר, באמת, לזכותו. צריכים להגיד לגנץ, כל הכבוד. מה זה כל הכבוד? תקשיב, הוא מנהיג של מחנה. הוא מנהיג של מחנה השמאל. אם אתה מנהיג, אז אתה צריך שיהיה לך מספיק עמוד שדרה כדי להגיד את האובייס. תגידי. להגיד את האובייס. תגידי. שלא ראוי להגיד אמירות. תגידי. ואיומים לרצח כלפי ראש הממשלה. יש הסתה במחנה שלנו כלפי צד שמאל? לא כמו השמאל. לא כמו השמאל, אבל יש הסתה. אתה ראית מה אומרים על הביביסטים? רגע. אתה ראית את הסרטון של ראש הממשלה? לא כמו השמאל. ראית את הסרטון שהוציא ראש הממשלה בישיבת הממשלה? אבל אני שואל אותך. ראית איך הם מדברים על הביביסטים? אני שואל אותך. אבל טל. אני לא אחזור על המילים שנאמרו שם. אבל טל, אני שואל אותך, האם אצלנו מסיתים גם? גם יש. תודה. נקודה. בסדר? נקודה. אבל לא באותה רמה. אז אני אומר לנו... לא באותה רמה. שמעת מישהו מדבר על בני גנץ? אבל זה לא תחרות. אבל זה לא תחרות. אבל תקשיב. הסתה היא הסתה היא הסתה היא הסתה. זה לא תחרות. זה מה שאני מנסה לומר, שאנחנו צריכים לומר לעצמנו. לעצמנו, די. אנחנו לא מתנהלים ככה. אתה צודק. וכל הכבוד שגנץ אומר למחנה שלו, אנחנו לא מדברים ככה. אתה צודק. זה תפקיד שכל מחנה להסתכל על עצמו, לא רק על השני. אתה צודק שמדובר על הסתה שהיא בגבולות הנורמה, אבל פה מדובר על הסתה... אין בגבולות הנורמה, הסתה היא דבר לא טוב. אבל פה מסבירים איך הולכים לרצוח את ראש הממשלה, מסבירים איך הולכים להרוס את המבצר שלו ולהפוך אותו למדשאה, מסבירים מה הולכים לעשות למשפחה שלו, מדברים על גיליוטינה, מדברים על חבל תלייה. תקשיב, זה כבר מטורלה לגמרי. אז ברגע שחרגנו מהגבולות האלה, אי אפשר לעשות השוואה בין מחנה השמאל למחנה הימין. יש כאן מחנה שכרגע מדבר על רצח של ראש ממשלה. אבל טל. על איומים ברצח לראש ממשלה, אין יותר ברור מזה. אבל טל. הנה, בוא, הנה, יש לנו גם דוגמה של רונן צור באחת ההפגנות. בבקשה. שלום, תנגן לנו את זה. המשפחה הזאת צריכה להבין שאם היא רוצה להיות משפחת שאושסקו הישראלית, רגע, שנייה. אז היא בסוף תסיים כמו משפחת שאושסקו הרומנית. לא מבין את הטענה, לשר נתניהו אסור להסתפר? כן.
חבר'ה. צ'אושסקו, בבקשה. חבר'ה, אבל... עכשיו, לא מדובר בן אדם שהוא שוליים איזוטריים. אבל חבר'ה, אבל אנחנו, אבל אנחנו יושבים פה הבוקר, וגם בערוץ הזה, ואני בעצמי עכשיו רבע שעה דיברתי על, על, על הציניות של השמאל, ועל הרעות החולות שמנהלות אותו. אני גם באתי משום אחרי הרבה שנים. אז אני אומר, אנחנו לא חוסכים את שבטנו, כמו שאומרים. אבל אי אפשר שכשמישהו פה בתוך המחנה שלנו, למשל אני אומר, חבר'ה, השיח שלנו גם עובר, הגיע למקומות לא טובים, אלימים ומסוכנים, מי יגידו לו, אבל השמאל יותר חמור. נכון, השמאל יותר חמור. יכולת לי דוגמאות להסתה כלפי בני גנץ? את רוצה שנפתח לך את הרשת? כלפי בני גנץ. את רוצה שנפתח לך את הרשת? ממנהיגים של מחנה הימין. מי זה מנהיגים? איילה מסגר זה מנהיגים? עמי דרור זה מנהיגים? רונן צור מנהיג את המחאה? יש למשל כלפי היועמ"שית אמירות מאוד מאוד קשות. מאוד מאוד קשות. לא של מנהיגי הימין. לא של מנהיגי הימין. תקשיבי. זה בגבולות הטעם הטוב בקרב המנהיגים. לא בגבולות הטעם הטוב. נאמרים דברים שלא צריכים להיאמר. שמבקרים את היום, זה לא מבקרים, לא מדבר על מבקרים. לא מדבר על מבקרים, לבקר מותר, דה-לגיטימציה. ונמאסתי כל הזמן להיות היחיד בימין הישראלי שאומר דברים כאלה, ואז יוצא, אגב, שימי לב, כמו שאנחנו אומרים לו, לבני גנץ, הם הופכים אותך עכשיו לביביסט כי אתה מעז לומר, אז אותי הופכים עכשיו לקפלניסט כי אני מעז לומר, חבר'ה, חבר'ה, אנחנו חייבים גם כן להוריד את גובה הלהבות. השיח ברשתות החברתיות, אצלי בעמוד, עזבי ברחבי הרשת. אבל אני לא מדברת עליך, אני מדברת על מנהיגים, על דמויות נבחרות בציבור. אבל היה להם אצגר, היה להם אצגר את מי מייצג? אבל רונן צור לצורך העניין? רונן צור מי הוא מייצג? את עצמו. את מחאת החטופים? מה פתאום? הוא דובר של, הוא יועץ תקשורת. רק ניהל פה את כל הקמפיין בחודשים האחרונים. את מי הוא מייצג, רונן צור? את מי מייצג את היה מסגר? את מי מייצג עמי דרור? מי זה האנשים האלה בכלל? את מחאת קפלן? את אלה שמשמשים כאן... הם לא מייצגים את אף אחד קפלן. הם שותפים במחאה. בסדר גמור. אז גם לנו יש טמבלים שאפשר לומר, הם מייצגים את כל הליכוד, הם מייצגים את כל הימין. תביא לי רשימה. טל, אבל תסתכלי מה את עושה. את גם מכשיר, את גם מכשירה. את גם מכשירה הסתה. למה אני מכשירה? כי את מכשירה הסתה מצד ימין. לא, לא, אני מגנה. כי את מגמת אותה ואומרת, לא, זה רק הסתה מצד שמאל. שיש אישה ששולחת במעטפה כדור לראש הממשלה לשעבר נפתלי בנט, זה ראוי לגינוי, וטוב ששפטו אותה, כי אימה ברצח על ראש ממשלת ישראל, וטוב שהיא שילמה על כך את המחיר. אני מגנה את זה מכל וכל, ואני מצפה שאותו דבר ממחנה השמאל יעשו כלפי אנשים שמדברים באותה מידה, כלפי ראש הממשלה. אבל הנה, גנץ אומר כבר. ואז את אומרת לו, לא בסדר. ואז הוא מאשים את נתניהו. הוא כבר אומר. אבל גנץ כבר אומר למחנה שלו, בוא נסתכל פנימה. ובסוף זה מתנגז להשארת את נתניהו. ובסוף העז לעקוץ את ביבי. אוקיי, בסדר. כי הוא לא מסוגל להעביר ביקורת עניינית בלי לעקוץ את ביבי. זה לא יאמן. זה לא יאמן שהוא עושה מעשה אמיץ כבר. והדבר היחיד שאת רואה, זה תשתי מילים על ביבי לסוף. אבל אתה פשוט מעוות את הדברים שלי. אני בהתחלה אמרתי, ובזה אנחנו נסכם את הדיון, כי אנחנו כבר מורחים אותו. אני בהתחלה אמרתי ש... הדברים שהוא אמר הם ראויים לשבח, וכל הכבוד לו שהוא אמר את הדברים האלה, אבל בסוף, עצם העובדה שהוא היה חייב לתקוע גם את נתניהו בסוף, כשהוא מגנה את אלה שמסיתים נגד נתניהו, אתה יודע, יש פה טעם לפגם, מה לעשות? בסדר גמור, ואני חייב להגיד לך שגם התגובות שיוצאות מלשכת ראש הממשלה ומחברי הכנסת שלנו, שמגנים פעילות, או מדברים על הסתת השמאל, בלה בלה בלה, ואני אומר את זה מתחילת המלחמה, פה באולפן הזה אמרתי את זה באמת 3,000 פעם, נגיד את זה פעם אחרונה, ובאמת נסיים בזה. ואם את רוצה כמובן לומר משפט סיכום, כמובן שאני אתן לך. שלא, שלא תגיד שהימין הוא לא... לא, שלא יהיה מצב שאחר כך את אומרת, לזה כבר בינינו, זה לא ימין שמאל. שאת אומרת לי, אתה לא נותן לומר משפט, תגיד משפט סיום. לא, לא. אני רוצה להגיד משפט אחד, ואני אומר אותו מתחילת המלחמה, שכל אחד יסתכל מה הוא כתב, איך הוא התבטא, מה הוא אמר, מה הוא עשה. אם אמרת דברים שמסיתים, אם אמרת דברים שהם מסוכנים, אם כתבת טוקבק שהוא מכוער, אם הסתת לאלימות, אם קראת לפלוני קללות מטורפות שאנשים, אנחנו רואים אותם מקללים אנשים ברשת, אם זה אנשי שמאל, אם זה פוליטיקאים, אם זה את היועמ"שית, אם זה אנשים שאנחנו, אנחנו רואים הרי את הדברים שנכתבים ברשתות. בוא לא נגלגל עיניים בשמיים, אוקיי? אז אם אני עשיתי את זה, אני צריך להגיד לעצמי, שי, תפסיק, אל תעשה את זה. שכל אחד יסתכל על עצמו ויגיד מה הוא יכול לעשות. אם דבר אחד שאנחנו אומרים, אבל זה שום דבר לעומת מה שאמרו על ביבי, אז מותר לנו. לא, אסור לנו גם. ושאנחנו נתקן את עצמנו, ושבני גנץ עשה מהלך יפה אתמול, וניסה להגיד המחנה שלו, חבר'ה, בוא נתקן את עצמנו גם, כן? זה יפה. צריכים להגיד לו על זה כל הכבוד, מר גנץ, כל הכבוד על האומץ הציבורי, כי עובדה שהוא חטף אתמו על הראש, ועכשיו הוא צריך לחטוף גם מאיתנו, אז איזה סיבה שאתה לעשות את זה? אין סיבה שלא לומר עוד משפט כזה בעתיד, אם הוא חוטף גם מהם וגם מאיתנו. אם גם אנחנו נותנים לו על הראש, אז למה שהוא יגיד את זה? טוב, הנה, נתתי לך את המילה האחרונה, כי כאלה אנחנו בימים, אנחנו פשרנים ומבטרים.